אהלן חברים, מה העניינים? לונלי פלקן, והיום סרטון על עריכה עדיין בבידוד. את האמת שזה די הפתיע אותי שכל כך הרבה אנשים ביקשו שאני אעשה סרטון על עריכת וידאו. אף פעם לא חשבתי על זה, אבל ביקשתם, אז למה לא? אני אסביר בדיוק את תהליך העריכה, אבל לפני הכל צריך להבין. לפני שאתם מגיעים לחדר עריכה, אתם צריכים לדעת כמה דברים. כשאתם מצלמים בוידאו, אתם מספרים סיפור. תגיעו עם החומרים הכי טובים שאתם יכולים לחדר עריכה. כשאני מגיע לערוך, כשאני יושב מול מחשב, ואני עכשיו הולך לערוך פרק מאקוודור, כשאני צילמתי אותו כבר לפני שבועיים, אני ידעתי בדיוק איך זה ייראה, איזה שוט יבוא אחרי, מה אני הולך להגיד פה, איזה נופים יהיו ברקע. בעצם בזמן שאתם מצלמים, כבר תבינו איך זה הולך להיות בחדר עריכה. תבנו את זה בראש שלכם, ולא סתם תצלמו מלא, ותגיעו לחדר עריכה ותגידו, אוקיי, אני אסתדר עם מה שיש. זה יעשה את העבודה שלכם להרבה יותר קשה, הרבה יותר מסובכת, אז תדעו מראש מה אתם רוצים להגיד. דבר שני, התחלה אמצע סוף, פתיחה כזו מפוצצת או היכרות איפה אנחנו נמצאים, קצת נופים ואז ייכנס לסרטון, התחלה אמצע שבדרך כלל זה עשי, מה קורה בסרטון, לאן רצית להגיע, מה חווינו, מה ראינו, מה טעמנו, ואז בעצם הסוף. עוד משהו שמאוד חשוב בסרטונים זה בירול. עכשיו מה זה בירול? בירול בעצם עכשיו אני מדבר, אבל בזמן שאני מדבר אני מספר לכם איך נהניתי בטיול שלי באמזונס. אתם תראו את האמזונס, אתם תשמעו את הקול שלי, אבל אתם תראו את הנופים מהאמזונס, את הנהר, את הסירה על המים. זה בירול. תצלמו הרבה הרבה בירול, כי זה יעזור לכם לספר את הסיפור הרבה יותר טוב. ואולי הדבר הכי חשוב, סאונד. אני יודע שאנשים הרבה פעמים לא חושבים על זה, אבל אם יש לכם תמונה או וידאו שהיא לא מאה, טיפה חשוך, טיפה לא בפוקוס, טיפה קופצני, ברוב המקרים זה נסבל. סאונד לא טוב, אם אתם לא שומעים, יש רעשים של רוח, יש רעשים של צפירות, זה פשוט בלתי נסבל לצפות בסרטונים עם סאונד גרוע, אז תדאגו שיש לכם סאונד טוב. עכשיו אני לדוגמה, שאני הולך עם הגופרו, אני שם עליה כיסוי, ממש תפרתי עם גרב, זה כיסוי שאני מלביש עליה, וזה מגן מהרוח, יש כאלה גם שאפשר לקנות אונליין, אבל אני גיליתי שהם פחות טובים. עוד דבר זה לשים לב לסביבה, זאת אומרת שאם עכשיו אני הולך ואני שומע ברקע ילדים צועקים, אז אני אפסיק את הסרטון, או שאני אפסיק לדבר, אני אחכה שהם יעברו, ואז אני אמשיך, או מכונית שצופרת, או לא משנה מה, תהיו מודעים לרעש מסביב, ותנסו להוציא את הסאונד הכי טוב. חשוב לזכור, גם סאונד, גם תמונה. מאוד קשה להפוך אותו למשהו טוב בחדר העריכה. כשאתם יושבים על המחשב, תנסו לבוא עם הסאונד, עם הצילום, עם הוידאו הכי טוב שיש לכם. עכשיו בואו נקפוץ לתוכנת עריכה, אני בעצם אצלם את המסך שלי ואתם תראו איך אני עושה דברים או פחות או יותר מה שיטת עבודה שלי. אני משתמש בתוכנת עריכה חינם שמגיע עם המחשב שלי, עם המקבוק, iMovie. יש הרבה תוכנות חינם, כמובן שיש תוכנות הרבה יותר טובות והרבה יותר משוכללות. אני באופן אישי לבלוג שלי, לדברים הפשוטים, אני לא צריך, ולכן אני גם לא משתמש בתוכנות היותר מסובכות, יותר טובות ויותר יקרות. לי באופן אישי זה מספיק. אז איך אני עובד עליה? אבל זה לא משנה, אתם יכולים לעשות זה עם כל תוכנת עריכה, גם על הפלאפון, על האייפד או על המחשב. אני אוהב לעבוד מסודר, אז אצלי בעצם כל מקום מחולק לתיקיות לפי נושאים. אז בואו ניכנס לדוגמה למונטניטה, כמובן שזה רק חלק קטן מהחומר גלם, זה לא כל החומר גלם שיש לי, אבל רק כדי להראות לכם מה אני מתכוון, ואז זה מחולק, זה מחולק לדיבור, בעצם מה שאני מדבר, שאני הולך עם עצמה ומדבר, ועם זה אני אתחיל כי זה הבסיס. בירול שזה בעצם נופים ממוקדים, בירול נוף, שזה יותר אווירה, יותר המקום, טיפה יותר פתוח, יותר גדול, וצילומי רחפן. אז זה בגדול, בדרך כלל ארבע, לפעמים יש חמש תיקיות שאני עובד איתן. אז בואו ניקח את הדיבור, אני פשוט מושך את הדיבור, אל תוכנת עריכה, ובעצם מפה אני מתחיל לעבור. אחרי שהכנסנו את הסרטונים, נתחיל לערוך אותם. אז אני טיפה פותח את המסך כדי שאני אראה מה יש, ואז בעצם שאני אפיל את הסרטון, זה יתחיל לדבר. לאורך כל הדרך אתם תראו את זה. אז אתם רואים? לאורך כל הדרך. אני לא רוצה להתחיל את הסרטון ככה. אני רוצה להתחיל אותו פה, אז אני יוצר ממש שנייה לפני שאני מתחיל לדבר, חותך, כל מחשב זה משתנה, ואני מתחיל את הסרטון ישר עם הדיבור. לאורך כל הדרך אתם תראו את אוקיי? המקומות. אז חתכתי את הסרטון, אבל לא חתכתי את זה טוב. זה עניין של לפעמים חצי שנייה או שנייה, אבל עכשיו אתם תראו את ההבדל. אז ככה זה כשלא חתכתי את הסרטון טוב. מאשר באמצע שבוע. זמנתנית. אתם רואים שיש את הפאוז הזה. זה לא נכון. אנחנו לא אמורים לעשות את זה ככה. אתם רואים ממש, ברגע שהסאונד מסתיים, אתם רואים פה ממש על המסך אפשר לראות איפה הסאונד מסתיים, איפה סיימתי לדבר, אני חותך שם, ואיפה שהסאונד מתחיל, ואז בעצם המעבר יהיה הרבה יותר נכון, הרבה יותר זורם. באמצע שבוע, זמונטנית, אז בעצם... אתם רואים, אין לי בעצם את ההפסקה. אז כשאתם עורכים, תנסו קודם כל שזה יהיה הכי נכון, הכי זורם,
הכי מתאים. עכשיו, מה שאתם יכולים לעשות הרבה פעמים בין מעברים, כדי שמעבר לא יהיה חד, זה באמת לשים בירול. אז בוא עכשיו, אנחנו דיברנו על מונטניטה, נכון? יש לי שתי אופציות בעצם עם הצילומי נוף, עם האווירה. בוא ניקח את הבירול שלנו, נגיד שזה מה שרציתי לערוך. אז ערכתי את החלק הזה, עכשיו אני רוצה לשים טיפה צילומי נוף. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול או לקחת איזה צילום של רחפן, נגיד, להכניס אותו פנימה, לקחת איזה צילום אחד של הבירול של הנוף, כשרואים כזה את אולי שקיעה, ואני אעשה, כי דיברנו על זה שמונטניטה, זה ירד גלישה ומקום מגניב, וגולשים שם ויש כל מיני דברים לעשות, כמובן שלא ראיתם את זה כאילו נכנס את זה, ואז בעצם נעשה גם אולי איזה בירול של גולש, ונכניס את האנשים לאווירה עם איזה דגל שזז. ואז בעצם יש לי את כל הצילומי נוף האלה, חלק צולמו בהילוך איתי, חלק לא, אני פשוט אקח כמה שניות מהם, אני עושה את זה מהר, כי אני כבר יודע פחות או יותר מה אני רוצה ואיפה זה ייראה. ועכשיו יש לנו בעצם מעבר בין שתי החלקים. עכשיו אנחנו כמובן נרצה לשים על זה מוזיקה והכל, אבל אני אסביר אחרי זה. רק שתבינו, אם אני רוצה להוליך אתכם מקום למקום ושזה לא יהיה חד מדי, אפשר לעשות את המעברים האלה באמצע, כדי לתת לכם בכלל טעימה של איפה אני נמצא או לאן אני הולך. כמובן בסוף שבוע מסיבות הרבה יותר גדולות מאשר באמצע שבוע. כמובן שזה לא גמור, חייבים להוסיף לזה מוזיקה ומעבר, ואת זה נעשה עוד שנייה, אבל אני רוצה להישאר על הבירול. עכשיו אני באמת דיברתי על מונטניטה ועל החופים ועל כל הדברים האלה, ואני לא רוצה שתראו אותי מדבר, אני רוצה שתראו על מה שאני מדבר עליו. אני אקח את אותם קטעים כי כבר יבאתי אותם, אבל אתם לא תשתמשו באותם קטעים. הקטעים שאתם משתמשים למעברים צריכים להיות שונים מהקטעים של הבירול שעל הדיבור, כי אם תשתמשו באותם קטעים זה פשוט יהיה משעמם, כן? אז תנסו להשתמש בכמה שיותר קטעים שונים, כמה שיותר מגוון, כמה שיותר זוויות. אז גם בזמן שאני מדבר, אני יכול לקחת את אותם סרטונים, לשים אותם, אתם רואים, אני פשוט תופס אותם, ומפה מושך אותם למעלה, על איפה שאני מדבר. פשוט שם אותם מעל, והדבר החשוב לעשות, זה להוריד להם את הסאונד, כי אם יש סאונד ואני מדבר, זה מפריע, לפעמים אני אוהב להשאיר 3%, 4% סאונד, זה רק בשביל להעמיק את האווירה של מה שאני אומר, של הבירול, כי בעצם עכשיו באים גלים, וזה בלי רעש בכלל, זה טיפה מוזר, זה טיפה רעש, ברחפן אין רעש, אז אין מה לעשות, אתם יכולים להוסיף את זה אחרי, אני גם אסביר. ואז יראה כך. אישים אוכל ושתייה, גם אצלנו בשכונה, יש איזה כמה ברים וכמה מסעדות, כאילו לא צריך ללכת עד למונטניטה כדי לעשות דרינק או לאכול, אבל אם אתם רוצים מסיבה, מסיבה, זה כבר רק בעיר, וכמובן בסוף שבוע מסיבות הרבה יותר גדולות. כמובן שהבירול, מה שראינו לא קשור למה שאמרתי, אתם צריכים להתאים את זה למה שאתם רואים, אבל רק כדי שתבינו בעצם איך לעשות את זה. עכשיו הייתי במונטניטה על הים, ונכנסתי למסעדה, אני אנסה לעשות מעבר. הגיע ערב ושקיעה, אני אעשה מעבר לשקיעה. יצאתי למסיבה, אני מכניס בעצם את הצופים לפחות או יותר מה מצפה להם, כדי באמת להקל על המעברים, בטח שבטח אם זה מעבר בין פנים חוץ או עיר, או בטח שבטח מדינה. עכשיו אני רוצה לשים לסרטון מוזיקה. אני ברוב המקרים לא אוהב לשים מוזיקה בזמן שאני מדבר, אני אוהב לשים מוזיקה רק שיש בעצם את המעברים האלה, או שאין דיבורים ברקע ויש רק נוף. אז בואו נבחר סתם שיר, לא משנה איזה, אני שם אותו פה. עכשיו, גם עם השיר, אתם רוצים שזה יהיה כמו שאמרתי לפי הביט. זאת אומרת שאם עכשיו בואו נשים את הסרטון, נראה אותו. יותר גדולות. מאשר באמצע שבוע. אז בסרטון הזה באופן מצחיק זה די פוגע, אבל אנחנו נרצה לחדד את זה הרבה יותר. זאת אומרת שאנחנו נראה פה שהפגיעה של הסאונד היא כאן. אתם רואים שיש פה ממש את הסאונד, איפה הביט פוגע. אז אתם רוצים שהמוזיקה והסרטונים התחלפו לפי הביט. עכשיו בוא נקשיב לזה, ולדעתי זה נשמע הרבה יותר טוב. יותר גדולות מאשר באמצע שבוע. תתאימו את הסאונד, את הביט, את למעברים. עכשיו נוצר אתכם סרטון שאני עשיתי של טיולים לברזיל, ותראו בעצם על מה אני מדבר. שם גם הוספתי סאונד אפק, בעצם את הרעשים של הדגל והרוח וכל הדברים האלה, ואתם תראו בסרטון שבעצם הסאונד והתמונה עובדים ביחד. כי כשאנחנו רואים סרטון זה לא רק תמונה, זה גם סאונד.
חלק גדול מהקסם נוצר כאן מול המחשב, צריך להשקיע בזה כמו שאנחנו משקיעים בצילום, כי בסופו של דבר זה עוד כלי להפוך את הסיפור שלכם להכי מעניין. מקווה שעזרתי, אם יש לכם שאלות אתם תמיד יכולים לשלוח לי הודעה, אם יש לכם תגובות למטה, סלמת חברים.